שלום לכם. משבר הדיור בישראל לא פסח על הים התיכון. יש לא מעט דגים שמחפשים בית. ולי יש שני פרויקטים להציע לכם. פרויקט שמורת חיים ופרויקט אין שמורה. פרויקט שמורת חיים הוא אחד מצירות המופת הכי יפות שנראו בארץ. זו שכונה מלאת חיים. את התכנון והעיצוב ביצע הטבע. תראו איזה תשתיות מפוארות, איזה פיתוח סביבתי. והנוף לא, עוצר נשימה. החיים פה גן עדן, מושלם פה. לעומת זאת, בואו תראו מה קורה בפרויקט השני. פרויקט אין שמורה. פה אין חוקים. כמו שאתם רואים, יש פה מים. הרבה מים. היו ניסיונות של זוגות צעירים להתיישב פה, אבל הם נפלו ברשת. איזה פוטנציאל מבוסבז. ממש עיר רפאים. אתם קולטים מרחק של 5 דקות שני עולמות שונים. עולם אחד עשיר, מפוקח וללא דייג, ועולם שני ללא חוקים. תראו, תראו את ההבדל בביומסה. 446% יותר. את ההבדל בגודל, 28% יותר. את ההבדל במגוון המינים, 21% יותר. איזה פער. שכנעתי את עצמי. אני עובר לשמורת חיים. תבינו, שמורות ימיות זה טוב לחיים בים, טוב לכלכלה, טוב לכולנו.